זה נקרא תרגיל בהצפה ושמיטה, זה מופע שבניתי פה בשדממה במסגרת הרזידנסי, ואני מתחיל אותו לבד, ואני אשמח אם בסוף אתם לא צריכים באמת לעשות פעולה, אלא תצטרפו אליי מבחינת רוחניות, שתהיו פתוחים, כי אני מזמין אתכם בסוף להצטרף אליי רק בקריאה רוחנית, לא צריכים לזוז, לא צריכים לדבר, אתם נשארים בסייף ספוט. אני רוצה לפתוח את הלב, אני מוכן לפנות לזה מקום. קשה לי לקבל את הקצב הטבעי של הדברים. אני חושב לשחרר לזה זמן. אני רוצה מערכת יחסים טובה יותר עם המשפחה שלי. אני מוכן לתפוס לזה צורה. אני מתגעגע לתחושת שייכות. אני מעוניין לתפוס לזה צורה. אני מחפש חיבור פנימי אותנטי. אני מוכן לפנות לזה מקום. אני רוצה להיות החבר הכי טוב שלי. אני מבקש לחפש לזה צורה. אני מקווה להרבות טוב בעולם. אני מוכן ליצור לזה מקום.
מחפש דרך להיות בתקשורת יותר בריאה עם אחרים. אני רוצה לפנות לזה זמן. אני מכיר בצרכים של היצור החי שהוא אני. אני מוכן ליצור לזה צורה. אני רוצה להאמין ולא רק להיות בספקות. אני מבקש לחפש לזה מילים. אנחנו רוצים לפתוח את הלב. אנחנו מוכנים לפנות לזה מקום. קשה לנו לקבל את הקצב הטבעי של הדברים. אנחנו חושבות לשחרר לזה זמן. אנחנו רוצים מערכות יחסים טובות יותר עם המשפחות שלנו. אנחנו מוכנים לתפוס לזה צורה. אנחנו מתגעגעות לתחושת שייכות. אנחנו מעוניינות לתפוס לזה מקום.
אנחנו מחפשים חיבור פנימי אותנטי. אנחנו מוכנים לפנות לזה זמן. אנחנו רוצות להיות חברות הכי טובות שלנו. אנחנו מבקשות לחפש לזה צורה. אנחנו מקווים להרבות טוב בעולם. אנחנו מוכנים ליצור לזה מקום. אנחנו מחפשות דרך להיות בתקשורת בריאה יותר עם אחרים. אנחנו רוצות לפנות לזה זמן. אנחנו מכירים בצרכים של היצורים החיים שהם אנחנו. אנחנו מוכנים ליצור לזה תשואה. אנחנו רוצות להאמין ולא רק להיות בספקות. אנחנו מבקשות לחפש לזה מילים. בגדול מבחינת חוזה האמן קהל אתם רשאים לקשקש. אני סיימתי את הפרפורמנס אבל חבר שלי פה עוד ממשיך, אז אנחנו רוצים להיות כמו אנשים אל מול דומה מותר להיות בטבעיות ולתת לו לעשות שלו, ואם אתם רוצים לדבר, לשאול, אנחנו נעשה את זה ביחד. היציקות בעצם גם קצת כאילו I was telling the facts כזה, כי כאן יש יציקה שכבר יצקתי, זאתי, ושם עשיתי את השיטת יציקה שפיתחתי כאן, שהיא פרימיטיבית כזאת, יציקות בחול. זה בעצם כמו מעין מדפסת תלת ממד, בונה מלמטה למעלה, ואז בגלל זה יש לזה שכבות. כל פעם עשיתי יציקה ואז תמכתי בה עם חול מסביב, ואז יכלתי ככה לעשות די פרי הנד את היציקה לפי הצורות כאילו. כאילו התחלתי בעיגול, תמכתי בחול, עוד עיגול עליו, פקפוק, ככה כל זה. ואז את יכולה ליצור את רפות על העיר, כזה. די כיף, מומלק, זה בית. הוא כאילו ככה, זה גם תנוחה מעולם, כאילו מאיזה ספר על נשימות ופסיכולוגיה, הוא כאילו ככה, וזה כאילו ראשית הצירים. הדימוי הראשון שהתחלתי איתו זה כמו בתוכנות לאט כאילו,
של הסקצ'אפ ואלה, שיש לך כזה XYZ, ויש לך בן אדם עומד שם בתור רפרנס של גודל כזה. אז אמרתי, אני אקח את הראשית צירים הזה, אני אתקע אותו בבטן ואני אתלה אותו באוויר. זה היה המחשבה. למה? זה התחיל כפרקטי ואז אהבתי את המריונטיות, כי זה נורא כבד. יציקה בגוש אחד, זה אמור להיות יציקה בגוש אחד עם שלושת ראשית הצירים תופסים אותו מקרח והוא נמס, זה ההתחלה. ואז עברתי לשפה מקומית של בוט, וזה כבד מאוד, אז התחלתי לפרק אותו לצ'אנקים. סורי. כן, זה כמו צלם טבע, עומר עכשיו הוא כאילו מחכה שהנמר יעוט על ה... כן? כי יש משהו בשמיטה שזה חוויה קולקטיבית, שמיטה זה שנה שבה בעצם עושים איפוס מחדש וכולם לצורך העניין אין להם כסף ואין להם שדות, כאילו משחקים משחק שזה, כמובן שבשש שנים קודם אתה יכול לעשות מאגר, אז זה משהו שעוברים ביחד. אז התחלתי אותו בשתי סיבובים שהם אני, והם דברים שהם נכונים לחוויה שלי בעולם. ואז כשחשבתי על זה אמרתי, אני רוצה טקס שהוא יחד עם אנשים שמדבר על לשמות ולוקח את החוויה שלי שתהיה רלוונטית גם לאחרים, ויש משהו גם בשמיטה שהוא כזה. אז בגלל זה עברתי לנשום רבים. Thank you.